הלכות פורים, שנה ראשונה. זה בעמוד קוף יוד חט. נראה הסעיף יוד דלת. שנה ראשונה, נכון? כן, שנה ראשונה. אני בעצם, אני לא יודע. מה? כן, עוד מעט, אנחנו נסיים, לא נשאר לנו הרבה הלכות. בשביל זה אתמול למדנו הרבה. קרה בתורה היום. רק היום הוא קרה, הרבה פעמים הוא קרה. לא, לא לאכול ולקרוא. זה כל הכבוד. שם עוד. טוב. בשבת, אני לא אוכל מה בוקר. סעיף י' ד'. סעיף י' ד', אומרים על הנסים בתפילה, אופיר, לא קראת אתמול. מי לא קרא אתמול? לא קראת. ציון, לא קראת. אז הנה היום תקרא כפול. סעיף י' ד'. על בלטוסיף מי שקורא היום? מה? הוא עם בלטוסיף? כן. אתה לא מכיר את הכללים. אפילו מקום שקוראים למגילה לדלווה, מישהו ספק אם הייתה מוקפת חומה מימות ישוע. אם כל זה לא מכל הנשיא, בתפילה ומוקד המזון. בלי החשש הפסק. וכן, מפולש בשעה מהכוונות. יפה מאוד. הרמים תקנו לנו להגיד על הניסים בתפילה ובברכת המזון. עכשיו פה אין לנו ספק, במקום שאנחנו נמצאים אנחנו לא מסופקים. אנחנו עושים את הפורים כוודאי ביום י' ד' ולא ביום ת' ו'. העיר היחידה שעושים פורים בת' ו' בצורה ודאית זה ירושלים. שאר המקומות, שאר הערים פה בארץ שעושים גם בי"ד וגם בט"ו, זה מחמת ספק. זה ספק? זה ספק. גמרא מסתפקת עם הים וחומה או לא. אז מברכים ביום י"ד. לכול העלמא מברכים ביום י"ד. כל המקומות שהם ספק, יפו, עכו, לוד, קריית עקרון, בית שאן, כל המקומות האלו, גם טבריה, עושים בי"ד. אז עושים שם, הם עושים גם י"ד וגם בט"ו. רק מה שהם עושים בי"ד בברכה, זה בגלל שיש לנו כלל שגם בן ט"ו שקרה ביום י"ד יצא ידי חובה. אבל בן עיר שהוא צריך לעשות ביום י"ד והוא עשה בט"ו, הוא לא יצא ידי חובה. אמרו על מבשרת, שיספק, אלא הרבה יודע מה שיפורים י"ד. איך מבשרת ספק? לא יודע מה, כאילו, מישהו אשכנזי או מה ש... רמות זה, רמות זה. מבשרת מחוץ ירושלים. כן, אבל אני רואה, שזה גבוה, רואים את זה. גם רמות גבוהה. יש שם את קבר שמואל הנביא. רמות גבוהה. זהו, מצד... ואף על פי כן... ואף על פי כן הרב עובדיה אמר... זה אברך שאמר שהרמה... רמת שמואל הנביא. ואז שמואל הנביא קרוב לרמות ברצף של בתים. אז לא מצד ירושלים ברמות יהיו מחויבים, מצד שמואל הנביא. מקום שממנו רואים. מקום שממנו רואים, מורצף. לא, הייתה מוקפת. היה צד להגיד שרמות יהיו מחויבת מצד האזור שלנו. נו, ו? ואז איכשהו הרב כאילו אמר, אחרי שקיבלתי את זה וכינסתי את החכמים, התחלנו לדון בזה, ואז גילינו שיש שלוש או ארבע מקומות בארץ שמכונים הרמה שם. זה לא ודאי שזה הרמה שהתקבלה שם. שמואל, זה בירושלים רמת נכון? הוא אומר, היה צד קבר שם. קבר שבאמת... שבור הרמת נכון. לא יודע, לא יודע. שם בטום. לא יודע. זה מה שהוא אומר, שיש עוד כמה מקומות שהם קרויים הרמות. בכל אופן הרמות גם קוראים, י"ד קוראים בי"ד. רמות קוראים בי"ד. רוצים שיקראו גם בט"ו. רק רמות. מה? רק רמות קוראים בי"ד. ולא. אבל זה מצחיק לעשות את זה. מה זה כל השאר? גילו בט"ו, בוודאי. אבל גילו רחוק. גילו, יש רצף מהצד השני, דרך הכותל. זה שמעת את השיר של הרב יצחק. יש שתי כיסאות. בסדר? הרב, יש מצב שיש ישראלי שנמצא י"ד בתל אביב או אשקלון נמצא, אני חושב שיום שני
בירושלים, הוא צריך להגיד פעמיים. כן. השאלה היא תופס גם לגבי השאר. לגבי מה? לגבי שאר הערים שהם מוקפות, זה ספק. ספק, ספק דה רבנן זה. זה ספק בדה רבנן. ספק, ספק, לא רוצה רבנן. כן, נכון. יש כאלה בבני ברק שקוראים בתתוו גם כן מספק, בלי ברכה. עושים מניין. רב עובדיה, כשהיה בתל אביב, אמר לקרוא ביפו מספק, גם בתתוו. גם בני ברק יש כאלה שעושים, יש רצף של בתים. מתל אביב יש רצף של בתים עד... תחתיקו. אז בתחתיקו, נכון. יש רצף של בתים. אז הם צריכים לקרוא מספק. אבל כל אלה שמסופקים, היום העיקרי, יום של כל העולם, זה יום י"ד. לכן כל מי שהוא מסופק, אם העיר הייתה מוקפת חומה ממות יהושע בן נון או לא, אז קורא בי"ד בברכה. בתתוו, שיקרא מספק. אבל איך יש רצף בין בני ברק לפתח? לך תחפש, תראה. אבל 70 אמה וישריים יש יותר. תחפש, תראה שיש. 70 אמה וישריים יש יותר מ-70 אמה וישריים. איפה? כמשקע בין בני ברק. כמה יש 70 אמה? נגיד 35 מטר, זה הרבה יותר. לא, יש... מה? יש גשר. יש גשר. גשר תופס. יש לך בניינים משתי הצדדים. אבל... ממול, יש לך ממול הכביש. 5 מטר. כשאתה חוצה את הכביש, מול בני ברק יש לך את גבעת שמואל. כן, ממש על הכביש. על הכביש. כן. הבניינים של זה, צמוד לקוקה קולה, זה הבניינים של רמת אלחנן של בני ברק. ממול זה, אתה חוצה את הכביש, את הכביש הראשי, יש לך את גבעת שמואל. יותר מ-35 מטר. מה? זה 70 אמה ושיריים? שבעים אמה ושיריים? שבעים אמה ושיריים צריך להיות יותר. אלפיים אמה, איך זה מקשר אותם? כל העיר שהיא סמוכה לירושלים. כל העיר שהיא סמוכה לירושלים, אז קורה. קוראת כמו ירושלים. אז גם דמשק. וזה מבשרת. נראה לי שהרב לא הסכים עם זה, הרב עובדיה לא הסכים עם זה. הרב עובדיה לא, כאילו, אמרו כאילו, בגלל הקטע שהוא ידע כאילו זה התאריך, כאילו גם אם זה בטוח, תדבר בספק, אז תגיד י"ד בזו. כן, שוב פעם, בגלל הכלל, שגם בין תתוו שקרה בי"ד יצא ידי חובה. אבל י"ד שקרה תתוו לא יצא ידי חובה. לכן עדיף לקרוא תמיד בי"ד, אם יש לך ספק, תקרא בי"ד. טוב, כאן אין לנו את ה... מה? מי שמספק חייב לקרוא תתוו? אם הוא מסופק, בלי ברכה. אבל הוא חייב לקרוא? כן. אני קראת בי"ד, אמרנו. לא יודע אם חייב או לא. מה? רכיה? לא, לא. יש כאלה דעה שם. רכיה זה מוקפת חומה. מוקפת ברפתות. טוב. ופה הראינו בגדד, יעה. פה הראינו בגדד. מה יעה? יחריבי העליון אמן. אמן. יחרב היום. מנהגם לקרוא את המגילה בי"ד בברכה. אבל בתתוו קוראים אותה בלי ברכה כלל, וברכה אחרונה אומרים אותה בלי שם ומלכות. מתי? בתתוו. כי הם היו מסופקים, אם בגדד הייתה מוקפת חומה ממות יהושע. מה? אם ראשונה לא אומרים, אחרונה ודאי ש... לא, כי ראשונה היא ברכה קצרה. אחרונה זה ברכה, הנוסח של הברכה הוא ברכה ארוכה. רב את ריבנו ועדן את דיננו, הנוקם את נקמתנו, הנפעל לנו מצרינו. זה שעניין לומר אותה, אבל... אז אומרים אותה בלי ברכה. בסדר, אבל זה ברור, לא? מה ברור? אם בהתחלה לא קרה, לא בירה. בסדר, הוא אומר לך מה המנהג, מה עושים. ומנהגם לקרות בתתוו בספר תורה בפרשת ויבוא עמלק. והטעם, בעיר בגדד, יש בספק אם הייתה מוקפת חומה ממות יהושע או לאו. ולכן קוראים בתתוו את המגילה בלי ברכה. ומקדמה דנא, היה המנהג פה הראינו לומר על הניסים ביום תתוו בתפילה ובברכת המזון. אבל הרב הגאון עטרת ראשי מור זקני רבנו משה חיים זלהה, ביטל המנהג של אמירת על הניסים משום חשש הפסק. אבל קריאת ספר תורה לא רצה לבטל, ואין כאן חשש ברכה לבטלה. ולכן עתה
אין אומרים על הניסים פה הראינו בגדד אלא רק ביום י' ד' בלבד. איזה קוראים מוצאים ספר תורה ומברכים, מה הבעיה? אני יכול לתורה ומברך סתם, אני יכול ליום שלישי לפתח לצאת. כנראה שבגלל שהיה להם ספק והיה להם מנהג ככה לזה, אז הוא לא רצה לבטל את המנהג, הניח את המנהג. את המנהג של דחנון הוא ביטל. שמה? את הקריאה של דחנון, מה נאמר לפניך, הוא ביטל. הוא לא ביטל. ביטל. לא? ביטל פה. הוא רק העביר אותו. הוא ביטל. הוא לא ביטל, איפה הוא כתב את זה? המנהג נאמר בין התחנון לבין... איפה, תראה לי. איפה מדבר על תחנון? פרשת כי תיסה. פרשת כי תיסה. איזה עמוד? עכשיו א' אין להפסיק בין בידול לנפלת דפיים תכנון נוספים ביום ההם והאירוע נפלת דפיים תכף ואנחנו כך עומדים ואומרים אותה אנחנו עומדים בין דרך הזאת. לא הבעיה. לא, זה לא שום ביטל. הלו, תקרא, מה הוא עשה? כי לא תנאי שביטלנו מנהג זה, מנהג הוא נאמר נפלת דפיים קודם. יופי, הוא לא ביטל לגמרי. למה? ביטל? לא! שינה את הסדר. הוא שינה את הסדר. כן, ברור. יופי. זה חלק מהתחנון. מה חלק מהתחנון? אחרי ערך הבא, אומרים מה נאמר לפניך. מי אמר לך שזה חלק מהתחנון? לפי הארי, זה אסור להפסיק. איפה? אחרי מלך ראשון בשר תמים וכל זה? לא. זה של בית של מלך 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 של מלך. נכון? עושים את זה אחרי זה. לא בטח להם, היה להם לומר קודם. נכון, אז את זה הוא ביטל. נכון, יופי. אז מה הבעיה? מה הקשאת מפה? לא הבנתי. לא הקשאתי, רק מה אחרי. בסדר. לא, אני אומר, בצד הפסק. לא, בצד הפסק באמצע התפילת 18. להגיד באמצע התפילת 18 על הניסים. לא, זה עוד העניין. הוא מדבר על זה. על הניסים הוא ביטל מפני חשש הפסק. לא להגיד ביום תתבר על הניסים מפני חשש הפסק. אנחנו לא אומרים בישושם פורים. לא. לא. אני אתם עליי לכם. ופורים משולש. ביום י' ד', אנחנו מה הבעיה? לנו אין משולש אף פעם. רק בבורקסים יש משולש. אז מי שבירושלים מתי אומר? בתתבר. רק בתתוו. אז אנחנו בשבת. בשבת יוצא לו. מה? לא, לפני שיוצא לנו יום שישי. לנו. שיוצא לנו יום שישי יהיה בסדר. להם יוצא בשבת, נכון? מה הם עושים? בשבת יגידו את זה. על הניסים. כן. ובמוצא בשבת הם קוראים את המגילה? כן. לא, הם קוראים את המגילה כמונו, בי' ד'. למה? ביום חמישי בלילה? כן. חמישי בלילה ושישי בבוקר. על מה נזכרתם עם פורים משולש השנה? כי הייתי בפורים משולש, אני זוכר שעד הניסים לא אמרו בפורים, אמרו ביום נפרד. בתתוו, בשבת. היה חלוקה של שלושה. בשבת. קריאת מגילה ביום שישי. על הניסים אומרים בשבת. סעודה עושים למחרת, ביום ראשון. זה הפורים המשולש. בלי מגילה. בלי מגילה, מגילה כמון. כמו הדרוזים. מה? למה הוא לא עושים את המסעודה אותו יום של המגילה? שלא הגעת בשבת שומע שישי. כי בירושלמי במסכת מגילה כתוב שאם פורים חל בשבת אז למעשה תשאל יותר טוב. הוא שואל טוב, למה לא עושים ביום שישי? תשאל יותר טוב, תעשה את הסעודה בשבת. מה הבעיה? אסור לעשות בשבת סעודה? אין מערבים. תעשה. למה יום טוב, יום טוב, יום טוב בשבת אתה לא עושה שתודה? יום טוב זה מהתורה. זה ירושלמי כותב שאנחנו צריכים לפרוע את הסעודה. כאילו אני צריך לעשות סעודה בין כך בשבת. גם בלי שהיה פורים הייתי צריך לעשות סעודה. אז מה, אתה גונב כאילו לפורים את הסעודה? איפה סעודת פורים? לכן אני עושה למחרת, אני פורע. כאילו בן אדם לוקח הלוואה ופורע. אז אני פורע את הסעודה למחרת ביום ראשון. אבל ביום טוב, בשבת אי אפשר לקרוא מגילה. שמטלטל את המגילה, 400 ברשות הרבים. כמו שופר, כמו לולב, למה אנחנו לא מנענעים בלולב בשבת? אפילו אם טוב ראשון חל בשבת, אנחנו לא מנענעים בלולב. לא תוקעים בשופר. שבת רגילה מותר לקרוא סתם. כן, לקרוא מגילה. סתם לקרוא. אפילו מגילה.
סתם לקרוא, אבל לא בתורת חיוב. לא, לא, אפילו מגילה, לא דווקא משהו. גם השבת, אם אתה רוצה סתם להביא את המגילה ללמוד השבת, אתה מביא את השעה לפני, אתה קורא בה. במגילת אסתר למדנו את זה בפרשת מקץ. במגילת אסתר יש מחלוקת ויש להורות כסברת המתירים. במגילת אסתר, אם מותר לטלטל אותה או לא, אז בנשחק יותר יש להורות כסברת המתירים. יש מחלוקת אם מותר לטלטל או לא, אבל להורות כסברת המתירים. אבל זה כשאנחנו בסתם שבת, סתם שבת. למה בפורים ממש? למה? כי אולי אתה תטלטל 400 ברשות הרבים. אבל כבוד הוא אומר שמותר לטל, סתם שבת. סתם שבת, כי זה כמו כל ספר, כמו שבספר תורה מותר לי להוציא אותו, כמו שספר תהילים קלף מותר לי. איך אתה לא פשוט הרבה? לא. כי אין חשש שאני אלך למישהו שילמד אותי. גם אם אני לא יודע, לא יודע, עכשיו בבית ואתה חכה שמישהו ילמד אותך. אבל פורים, אני צריך הרי לשמוע את הקריאת מגילה. אז אני אלך לחפש מישהו שיוציא אותי ידי חובה עם המגילה הזאת. לכן אמרו שאסור, שלא קוראים מגילה כשפורים חל בשבת. מה הדין אדם ששכח ולא אמר על הניסים? אם קרה נס והוא זכר להגיד בתפילה, אמר במקום, טוב. לא משנה איפה ניסה. צריך להגיד את זה אחרי מודים. כן, אני לא משנה אחר כך איפה ניסה. ואם הוא לא אמר, אז יגיד באלוקי נצור. ריבונו של העולם, מודים אנחנו לך על הניסים ועל הנפלאות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, מימי מרדכי והמן. מימי מרדכי ואסתר, כשעמד עליהם המן הרשע. אם הוא אמר פורים. מה אמר? מה? לא יוצא ידי חובה. לא יוצא. אבל לא חוזרים. מי ששכח על הניסים... זה הפסק, אבל זה הפסק. מי ששכח על הניסים, בין בתפילה, בין ברכת המזון, לא חוזר. אבל אם הוא נמצא לפני סוף התפילה, עדיין לא עשה עושה שלום, אז יאמר שמה, מודים אנחנו לך על הניסים והנפלאות שעשית לאבותינו, ויגיד את כל הנוסח בימי מרדכי ואסתר. עלי כשה... יחזור למודים. לא, לא חוזרים. גם בברכת המזון, אם הוא שכח ולא אמר, בברכת המזון צריך לשים לזה יותר מבלבל. כי בדרך כלל, כל נוסח של זה, אז אנחנו אומרים את זה אחרי רחם, לפני בני ירושלים. על הניסים אומרים את זה בנודה לך. זה ממש בהתחלה. כן, אתה באמצע המטוס, עוד לא ממריא, ואתה... פתאום אתה שם לב, אוי, אמרתי ברוך אתה השם על הארץ ועל המזון. פאי, לא אמרתי על הניסים. חנוכה שלושה ימים לא הספקתי לזכור. זה צריך לשים לב. לא מבעיה אחרי הסעודה, אחרי משתי היין, פשוט שצריך להיזהר. אבל גם לפני שהוא שותה יין, לפני שהוא משתכר, אם הוא אוכל, אז צריך לשים לב. כבר בלילה אומרים על הניסים. על הניסים אומרים כבר בלילה, בליל פורים, במוצאי שבת. סעודה רביעית. נכון, סעודה רביעית. אדם שעושה סעודה רביעית, אוכל לחם, יאמר על הניסים. ואם הוא שכח ולא אמר על הניסים, גם בברכת המזון לא חוזר. אבל יגיד, הרחמן נודה לך על הניסים ועל הנפלאות שעשית לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. יגיד, הרחמן נודה לך. כן? רבי עקיבא איגר אומר, כתוב שבתהילים, זובח תודה יחד בדנני, זובח תודה יחד בדנני, יש שם שתי נונים, ושם דרך, הראינו בישע האלוהים. אז הוא כותב, שאדם שמשבח לקדוש ברוך הוא, באמת, אתה חושב שזה בדיוק מה שחסר לקדוש ברוך הוא, התודה שלך? הקדוש ברוך הוא, הקול שלו, הקול שלו. מה ייתן ומה יוסיף, מה שהאדם יגיד לקדוש ברוך הוא. כבר אמרנו כמה פעמים, הרשב"א כותב, אנחנו אומרים, ברוך השם המבורך לעולם ועד. אנחנו אומרים ברוך השם, הוא מבורך לעולם ועד, הוא מבורך. בין אם תגיד ברוך השם, בין אם לא תגיד ברוך השם. הוא מבורך. נו, אז מה השבח שהאדם משבח לקדוש ברוך הוא? הוא אומר פשוט מאוד, קח לך לדוגמה בן אדם, שאתה עשית לו טובה, והוא מודה לך, הוא מכיר לך טובה על זה. אז יש לך חשק לעשות איתו עוד טובות. כשהוא ירצה טובה הפעם הבאה, יבוא יבקש ממך טובה, כן, אתה תגיד לו למה לא. אתה בן אדם שבאמת... מכיר טובה, מכיר לי טובה, אני אשתלם לי לעבוד איתך. פייר. אבל אם יש בן אדם שהוא... אתה עושה לו טובה ואתה מקבל במקום זה סטירת לחי, הנה תשמע, זה התודה רבה שאתה אומר לי על התודה? לא צריך. כל טוב מהיום תחפש מישהו אחר שיעשה לך טובות.
אז הוא אומר, בן אדם שמשבח לקדוש ברוך הוא, אז הוא מכבד את הקדוש ברוך הוא. אבל אתה יודע מה הוא גורם בזה שהוא משבח לקדוש ברוך הוא? הוא סולל לעצמו דרך, הוא סולל לעצמו כביש, שהקדוש ברוך הוא יראה לו עוד טובות וישועות. הוא אומר, זה מה שהפסוק אומר. זובח תודה, אחד שהוא אומר תודה לקדוש ברוך הוא, יכבדני, הוא מכבד אותי. אתה יודע מה זה עושה? ושם דרך, הוא עושה לעצמו דרך, שיראינו בישע האלוהים, שאני עוד יראה לו ישועות. הקדוש ברוך הוא יראה לו ישועות. כי עוד ימשיך להראות, להראות לו ניסים ונפלאות. מודה לקדוש ברוך הוא. אומרים ושם, לא? ושם דרך. כן, אבל אומרים... אל תקרא ושם, אלא ושם. מה זה שם? והגמרא אומרת שצריך, הגמרא אומרת שבמסכת מועד קטן למדנו את זה, בדף ה', שהיה איזה מורה אחד, תלמיד אחד, שהיה תמיד שואל את הרב שלוש שאלות. ולפעמים הרב היה נתקע, לא ידע מה לענות לו, והרב היה מתבייש. פעם אחת הוא שמע, התלמיד הזה שמע שהרב מתפלל בתפילה, ריבונו של עולם, תציל אותי מהבושה של התלמיד הזה שהוא מבייש אותי. מאז הוא קיבל על עצמו לשתוק. לא לבייש את הרב. אז הוא קרא עליו את הפסוק, ושם דרך, אל תקרא ושם, אלא ושם. הוא שם, הוא מעריך. מתי לשאול, מתי לא לשאול, הוא יודע. אם הרב הזה יש לו תשובה, אני אשאל. אם הוא יודע, הרב אין לו תשובה על השאלה שלי, אני לא אשאל. ושם דרך, הראינו בישע האלוהים. ככה הגמרא מספרת. ושם דרך, הוא יודע, שם זה מלשון שומה. אז הוא יודע להעריך את הדרכים שלו, איך להתנהג. פה אתה צריך להתנהג בדרך הזאת, פה אתה צריך להתנהג בדרך הזאת, פה עיסה קושית, פה לא לשאול שאלות, פה ככה, פה ככה. הראינו בישע האלוהים, ככה הגמרא אומרת. כן. טוב. הלכת את וב. היה, אבל זה קראנו אתמול, קראנו את זה אתמול, בוא נעשה על זה חזרה קצרה. חייב כל אדם ליתן שתי מתנות, אביאל. חייב כל אדם ליתן שתי מתנות, לשני עניים לפחות. לכל הרבה, ברוך יהיה. והשיעור הוא, אם נותן אוכל, צריך שיהיה בו שלוש ביצים, שהם 4.50 דירם. ואם עוד, שיעור שיקנה שלושה ביצים מפת. ואפילו אני, המתפרנס מצדקה, חייב מתנות לאחרים. שהפרי חדש בתרו, וכתוב בספר תורה לשמה, שיוכל לביון אחד ליתן לביון לחברו, וזה גם כן חוזר ונותן לחברו. יפה מאוד. טוב, דיברנו על זה כבר אתמול. חלק... כן, תורה לשמה זה של הבן איש חי. אדם צריך לתת מתנות לאביונים, כמה מתנות? מתנה לאביון. לשני אביונים, מתנה לאביון. לכל אביון מתנה אחת. ביחד שתי מתנות לשני אביונים. ביחד סך הכל שתי מתנות. הוא צריך לתת, וגם בני הבית שלו צריכים לתת. אשתו, ומי שיש לו בבית מעל גיל בר מצווה, ילד מעל גיל בר מצווה, אז גם הוא צריך לתת. עכשיו, משלוח מנות, אדם לא יכול לתת במקום אשתו, או אדם לא יכול לתת במקום הילד שלו. כל אחד מעל גיל בר מצווה, הוא צריך לעשות את המשלוח מנות. משלוח אחד. משלוח אחד לחבר שלו. זה כל אחד מעל בר מצווה צריך לעשות משלוח אחד. האבא לא יכול לעשות במקום הבן משלוח מנות. אבל האבא יכול לתת במקום הבן, הוא יכול לתת מתנות לאביונים. הוא יודע, אני צריך לתת, האישה צריכה לתת, הבן צריך לתת. אז אני נותן בשבילי, בשביל האישה ובשביל הבן. כמה הוא צריך לתת? אני נותן בשבילו ואני מזכה לו. זכין לאדם שלו בפניו. זה לא מצווה שבגופו. משלוח מנות זה מצווה שבגופו, האדם צריך לעשות את זה, כיוון שהמשלוח מנות, המשלוח מנות זה להרבות אהבה ואחווה, זה להרבות אהבה בין אחד לשני. משלוח מנות איש לרעהו, אז אם אני אתן במקום הבן שלי, אז מה אילו חכמים בתקנתם? אז בינך לבינו יהיה אהבה ואחווה, אלא אם כן הבן שלך ממנה אותך שליח, אבל יש בזה גנאי קצת. האבא יהיה שליח של הבן שלו, הפוך צריך להיות. הבן צריך להיות שליח של האבא. האבא צריך להיות שליח של הבן, אבל לא, בסדר, אפשר. אם האבא... אם הבן רוצה לרבו ואבא מוכן להתנהל לרבו. בסדר, בבקשה. אם האבא מוכן ומזומן, בשבילו זה גם כן כבוד לתת את זה, אפשר, זה לא מעכב. אבל הבן צריך לעשות את זה. זאת אומרת, הבן יגיד, אבא, אני רוצה, זה משלוח שאני נותן. האבא ייתן לו, כן, זה אתה נותן, זה שלך. עכשיו הבן צריך לתת את זה לאבא, ומחנכים גם את הקטנים. קטן שהגיע לחינוך,
אז שייתן לחבר שלו, לא חובה, אבל שגם כן ייתן לחבר שלו משלוח אחד, לא צריך לעשות משלוח מנופח. אפשר מנופח באוויר, אבל לא צריך לנפח אותו בקשקושים. לנפח אותו, זה, תן לו משלוח מנות. גם כן, מצווה לחנך את הקטנים. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. עכשיו בן אדם בא מביא משלוח מנות, חלק בדלת לא עונים לו, שם את זה על השולחן והולך. ואותה המנה נעלמה פתאום. הבעלים לא נהנה ממנו. לא קיים. גם אם הוא שם והלך הוא לא קיים. למה לא? הוא לא יודע ממי זה נהנה. זה תלוי לפי איזה טעם. תלוי לפי איזה טעם. הטעם של משלוח מנות, יש שני טעמים יסודיים של משלוח מנות. טעם אחד, הסיבה היא בשביל שמשלוח מנות, מנות בזמנם, היו שולחים מנות של אוכל. הייתי שולח לו מנות עוף. שולח מנות, כן, שולח לו מנות אוכל מוכנות. היו סומכים אחד על השני, היה אוכל אחד את האוכל של השני. אז בבקשה, אתה שולח לו מנות, וככה יהיה מה לאכול, יהיה מה לשני, יהיה לו סעודת פורים ברווח, ולא בצמצום. זה טעם אחד, למה שולחים משלוח מנות. וזה כנגד מה שהמן אמר, עם מפוזר ומפורד בין העמים, הם מפוזרים, מפורדים. אז אנחנו רוצים להראות לו, כן, אתה אמרת מפוזרים, מפורדים, אנחנו מקובצים ככה. אתם מכירים את הסיפור שהיה עם איזה קומר אחד, שהוא גזר על היהודים איזה יום אחד, שצריכים לבוא להתווכח עם הקומר. ואם לא, גוזרים גזירת גירוש על כל היהודים. אז כל היהודים הלכו ככה לבית הכנסת, תפילות, בצום, כולם, מנער ועד זקן, כל העם יקצה, יושבים שם בבית הכנסת, בוכים, בוכים. ביום המיועד, שום יהודי לא היה ברחוב. כולם היו בבית הכנסת, מתפללים. היה איזה עגלון אחד, כזה תמים. הולך ככה ברחוב. עכשיו הקומר שלח את השליחים שלו, תחפשו איזה יהודי שיבוא להתווכח איתי. אין יהודים. היו, אין, הרחוב ריק מיהודים. הולך לשוק, אין יהודים. הולך, אין יהודים. הם מחפשים, מחפשים. פתאום רואים איזה יהודי אחד, רואים את הזקן שלו, ישר תפסו אותו בו. מה עשיתי? לא עשיתי כלום. בוא איתנו, הקומר אמר, אתה בא איתנו. טוב, מסכן, הוא הולך, מגיע לשם, משיב אותו ליד הזה, משיב אותו ליד, מולו, יושב הקומר, עושה לו ככה. אז היהודי עושה לו ככה, ככה, בבנוע כזאת ככה, עשה לו. אז הקומר עשה לו ככה. אז היהודי עושה לו ככה. הקומר הוציא איזה קצת גרעינים, פיזר אותם ככה על השולחן. הוא היה לו תרנגולת, היה איזה עיקר כזה, הוציא תרנגולת, כמו הייתה ספי ככה, התחילה לקרקר, לנקר לשם את כל, את כל הגרעינים, אכלה את הכל, ודפקו על השולחן, היהודי ניצח. היהודי ניצח, שלחו את היהודי, הוא הולך, חפש את היהודים, רואה אותם בבית הכנסת, בוכים, אמר להם, מה אתם בוכים? מה אתה לא יודע, יש גזירה, צריך לבוא להתווכח. אליהם, לכו, לכו, אני כבר סידרתי את הקומר, הכל מסודר. כולם שמחו. ליהודים הייתה הוראה ושמחה. אז הרב של העירה קרא לו שמה. אמר לו, מה היה שמה? אמר לו, עשינו כמה תנועות ידיים, הכל הסתדר. עכשיו הרב הבין, זה הוא בטבח גדול, הוא טיפש גדול. מה הוא מבין מה החיים שלו? איך יכול להיות שהוא הצליח לנצח את הקומר? אז הוא אומר לו, למה? מה הקומר עשה? אמר לי, הקומר עשה לי ככה. כן, הוא רציתי, חושב שינקר לי את העיניים שלי. אני עשיתי לו ככה, אני ביד אחת ינקר לך את העיניים שלך. אתה חושב שאתה גיבור עליי? אז הקומר עשו לי ככה, כאילו ייתן לי סתירה. אני אתן לך אגרוף, לא סתירה. הוא הוציא גרעינים. לא ידעתי מה הוא רוצה, הוצאתי את התרנגולת שלי, נקרא את כל ה... קרקרה את הכל אכלה. אז הרב אמר לו, לא, לא, היה כאן משהו יותר עמוק. הוא הוציא לך ככה, כאילו יש, חס ושלום, שתי רשויות, יש שתי אלוהים. אז אתה עשית לו ככה, יש אחד. לא שאתה רוצה להוציא לו את העין ביד, באצבע אחת. הוא עשה לך ככה, כאילו אתם מפוזרים. אז אתה עשית לו ככה, עם ישראל מקובץ, עם ישראל הוא ככה, קומץ. הוא הוציא את הגרעינים, כאילו כולם מפוזרים. אתה הוצאת את התרנגולת שלך, זה כאילו האמא הגדולה, השכינה כאילו פורסת את הכנפיים שלה על כולם, וכולם מתקבצים ביחד. זה היה... שמעתי פעם מהרב גלינסקי, הוא סיפר שגם כן היה כזה, איזה גזרה כזאת, שגזרו שצריך לבוא, יהודי אחד צריך לבוא להתווכח עם הקומר.
גם היהודים כולם הלכו לזה, לא ידעו את מי לשלוח. טוב, איך תדע מה הכומר ישאל, איזה שאלות. והם אמרו, הראשון שאומר, אני לא יודע, יש, בלי עומר, אין עומר ואין דברים. תפוס אותו, זרוק אותו לכבשן. הראשון שיגיד, שישמעו ממנו את המילים, אני לא יודע, תפוס אותו, זרוק אותו. טוב. הרב הזה, הרב של העיירה, לא ידע מה לעשות, אני מביא ללכת. בא לשם, בא אליו איזה בן אדם פשוט. אמר לו, הרב, אני אלך. אמר לו, מה, למה תלך? אתה לא תדע מה לענות, שאלו אותך שאלות, תסבכו אותך. הרב, אני אלך, אל תדאג, יש לי שאלה קשה, הוא לא ידע לענות לי עליה. טוב, תלך. ביום המיועד, כולם מתפללים להצלחתו, שהוא יצליח, וזה, הוא הלך. הגיע לשם, אומר לו, הכומר אומר לו, טוב, תשאל את הראשון. אומר לו, יהודי, תגיד לי, מה הפירוש? ואנוכי לא ידעתי. אומר לו, אני לא יודע. הוא שמע ככה, הם שמעו ככה, תפסו את הכומר, זרקו אותו. בלי לדבר, זרקו אותו. זהו, נגמר הוויכוח. הוא חוזר, על כפיים מסעון לך, כולם מרימים אותו, מביאים אותו לרב. הרב שואל אותו, תגיד לי, איך הצלחת? בדקה ככה הפלת אותו. אמר לו, כבוד הרב, תשמע. אני למדתי חומש עם רשי. אני הגעתי עד הפסוק ואנוכי לא ידעתי. אני רואה רשי כתרגומו. אני הולך לתרגום, מה התרגום אומר? גם אנוכי לא ידעתי, אני לא יודע. הם, היה להם שמה פירוש בחוץ לארץ, ציינה וראינה, ככה זה היה נקרא. זה פירוש שהוא מתרגם מלשון הקודש, מתרגם להם ללועזית. אז הוא פתח את הספר ציינה וראינה, לראות מה התרגום, אנוכי לא ידעתי. גם כתוב אנוכי לא ידעתי. אז הוא אומר, אם רשי כותב כתרגומו, והתרגום אומר, אני לא יודע. הציין האורנה אומר, אני לא יודע. אז הכומר הטיפש הזה ידע, בטוח שהוא לא ידע. ככה הפילו אותו. טוב. חייב לשלוח. אז זה כמו שאמרנו, לגבי מתנות לאבינים, כמו שאמרנו אתמול, השיעור של מתנות לאביונים, אם הוא נותן אוכל, אז צריך שיהיה 170 גרם. 170 גרם זה מתנה אחת, זאת אומרת, ביחד, 350 גרם בערך. כל אחד מבני הבית, נכון? כל אחד מבני הבית. כל אחד מבני הבית צריך לתת את השיעור הזה, של 350 גרם, זה תגיד בערך מנה פלאפל. ממתקים. לא ממתקים. אוכל. או אוכל או כסף. פדיון. כסף גם אפשר? כן, מתנות לאביונים, לא משלוח מנות. לא, משלוח מנות לא כסף. רק אוכל. אוכל. ועוגות? גם טוב. עוגות, יין. ממתקים גם תפס? כן, גם טוב. עכשיו, מנה חמשליים, עוגה ווואפל. בסדר. אבל וואפל זה גם מזונות. לא משנה. תן לפני פורים. כן. כן, אפשר לתת לפני פורים. יש וואפל, מטיפה, חד למה, זה לא מזונות. זה הכל. לא אומרים, קל מחומר, אם היא מזונות זה גם מי נקרא קל מחומר מטפח על המס, זה גם מי. טוב, אנחנו קצת מאוחרים בזמן, ואפילו עני המתפרנס מהצדקה חייב במתנות לאביונים, כמו שראינו אתמול. משלוח מנות, כמו שראינו, אדם צריך לתת משלוח מנות, וגם בבית, כל מישהו מעל גיל בר מצווה צריך לתת משלוח מנות, איש לרעהו. איש ייתן לאיש, אישה תיתן לאישה. לא יעשו ההפך, זה לא דרך צניעות. איש ייתן לאיש, אישה תיתן לאישה. להורים צריכים גם לשלוח. גם, מקיימים בזה מצוות משלוח מנות. כן? כן, אח יכול לתת לאח שלו. כן, כן. כן, מצוות משלוח מנות. גם להורים. הבן ייתן לאבא שלו, גם. יכול לצאת בזה יד החובה. כן. אפילו שהוא לא נשוי. הוא חייב, מה זה משנה? כן? כן. אבל מכספו הוא לא מה... אבא שלו יזכה לו. הלכה, הלכה כפה א', אין לעשות מלאכה בפורים, בין בי"ד בין בי"ט ו', ואין בנשים לעשות כיבוס וכדומה אפילו ביום ט"ו, ואין מגלחים הישראלים אפילו אם חל יום י"ד בערב שבת. כנראה הוא מדבר על זמנו. הם על זמנו או שהם בספק, הם צריכים לעשות מספק, אז לא לעשות במלאכה בי"ט ו'. והלכה האחרונה, הלכה כ"ב. מה זה מלאכה? מלאכה
אומנות. זה מלאכה, כמו למשל מכונאי של רכב, אומנות. שהוא מתקן את הזה, מלאכת אומן. כתיבה, מסע ומתן. כתיבה, כתיבת אומן. אבל סתם כתיבה זה לא נקרא... סתם כתיבה זה לא נקרא אומנות, לא נקרא מלאכה. הלכה כבטן בשו בפורים בגדי שבת או בגדים אחרים שהם חשובים ולא ילבשו בגדי חול. זה היום, זה היום עשה השם, נגיד לה ונשמחה בו. בפורים ללבוש בגדי שבת. אבל ישחי כותב בספר כתר מלכות, יש לו ספר כתר מלכות, אומר בשבת לפי הסוד, לפי הקבלה, בפורים, סליחה, בפורים לפי הקבלה, האישה צריכה להתקשט יותר מאשר בשבת ויום טוב. בפורים המעלה גדולה יותר מאשר שבת. צריך לחפש. לכן בפורים אדם, אשרי הנזהר, הוא כותב שמה, אשרי העושה כל מעשיו לשם שמיים. בפורים אדם ייזהר, דיבר בגדי מלכות. חפש. איש יתחפש לאיש, לא יתחפש לאישה. לא, אני מתחפש לאישה. בגדי מלכות, אני שם שטות. לא בגדי שטות, תדבר בגדים יפים, בגדים מכובדים, לא בגדי שתיזכן. אני רואה דוגמה עם אני רוצה לחפש עכשיו בחסיד גור. סתם. זה בזמן התחפושת, בזמן התחפושת, טוב, בזמן ש... כל היום הטעם ככה? כל היום? מה אני מושך גרבה, נגמר... בזמן התפילה, מה? גם? עם הקפוטה. אני לא יודע, עוד לא מצאתי... מה המוזר הזה? אני לא יודע, אני לא רוצה... אני קטן מלהגיד ככה דבר בפני... באופן כללי. מוזר לך. אבל, רגע, אבל... אני לא יודע, אני לא יודע אם התפילה בפורים... שונה מאשר שאר ימות השנה. אם בשאר ימות השנה, כשאדם עומד תפילת 18, אז הוא צריך לעמוד ולחשוב, אני עומד לפני המלך. אז אני עומד לפני המלך, לעמוד עם איזה כובע משונה, גם כן עומד לפני המלך. לא מה זה משונה? לא יודע, טוב, אמרתי. סיגור, רגע, רגע, שנייה. מה? זה משונה בשבילך. אמרתי, אני לא יודע אם בפורים לאדם מבוגר. אני לא מדבר על הילדים, תן להם שיתחפשו כרגיל. אבל אדם גדול, יש זמן של תחפושות, ויש זמן של תפילה. זמן של תפילה צריך לעמוד בבגדים מכובדים לפני המלך. תפילה בפורים צריך לדעת. תפילה וברכת המזון וכל המצוות של פורים הן לא שונות משאר ימות השנה. לא בגלל שהתירו לשתות ויש מצווה לשתות יין, אז יש מצווה לזלזל בשאר הדברים, בשאר המצוות. ועוד יותר, אדם שיודע שאם הוא ישתה יין, אז יגרם לו שהוא לא יברך ברכת המזון, ושהוא לא יתפלל תפילת ערבית, יצא שכרו בהפסדו. הוא לא יקבל שכר על זה שהוא שותה יין. זה שותה בתת. מי יתיר לך לשתות יין ולבטל מצוות עשה דאורייתא לברך, לבטל מצוות עשה דאורייתא של קריאת שמע? מי יתיר את זה? לכן אני חושב, זמן של תחפושת, זמן של תפילה. בזמן של תפילה אתם צריך לעמוד, לא... כן, אתה מתחפש בגד שהוא בסדר, שגם לפני מלך היית עומד עם הבגד הזה. טוב, בסדר. מה שאת דוגמה, עכשיו מה קרה? כי יום שישי דיברנו על זה. איך? מה ההגדרה של לעמוד לפני מלך? אני חושב שדיברנו על זה. עכשיו היית צריך ללכת... שר חשוב, בפורים הייתי עומד מול יחד. עכשיו היית צריך ללכת לרב יצחק יוסף. הייתי עומד מול יחד. לא, לא בפורים. אתה בזמן של תפילה, זמן של תפילה זה כרגיל. לא, אבל עכשיו... אין הבדל בתפילה. עכשיו פורים בשאר הדברים. עכשיו זמן של תפילה, זמן תפילה. אין שינויים בתפילה. להפך, הוסיפו לך על הניסים. לא עשו גרעון, אין לך בלתי גרעה בפורים. בגלל שפורים אז אני יכול לבלוע את התפילה, אני יכול לקצר בברכת המזון. אבל חלילה כמו אדם חולה, הוא לבוש בחלוק הזה, ויבוא לפניו רב גדול או אדם גדול, הוא יעמוד לפניו בחלוק הזה. כי הוא עכשיו מצב של חולה. כי הוא חולה. פורים אנחנו לא חולים, פורים אנחנו בריאים. פורים יש עניין להתחפש, נכון? יש עניין לי, אמרתי עוד הפעם, זמן שלי. יש עניין להתחפש בתפילה, מי אמר להתחפש? בכלליות כן, אבל תפילה לתפילה לא. עם הנתונים שלנו. אמרתי, נראה לי מוקלט. אני לא יודע, עוד לא ראיתי את זה כתוב, זה הרגשת הלב, ככה אני חושב, זמן של תפילה לחוד, זמן של תחפושת לחוד. מה, היינו בישיבות שגדולי עולם מגיעים וכולם... הם בעצמם ככה בזמן התפילה? אף פעם לא ככה. כן, הרב עובדיה ב... אף אחד... הרב עובדיה, יש תמונות שהוא עם חלוק, עם חלוק כזה מיוחד של פורים, צבעוני, עם חלוק וכובע, לא המצנפת הרגילה, אבל לא בזמן התפילה, בזמן התפילה הוא לובש את הכובע בחליפה הרגיל שלו. כן, גדולי ראשי הישיבות שאנחנו ראינו, אז הם גם לבשו, היו מלבישים להם כובעים והיו מלבישים להם חלוקים. זה בריקודים, זה בזמן שהם שמחים, כל הזמן, כן, אבל בזמן תפילה, לא תראה אותם ככה. הם לא יגידו כלום, הם לא יגידו כלום. שוב פעם, אמרתי, בשביל זה אני לא רוצה סתם להגיד, כי אתה רואה שלא אומרים כלום. זה לא.
כל אחד שעשה לפי הרגשת ליבו. אני אומר מה שאני... חובש מגבעת, ובתפילה נשאר עם המגבעת, מותר? כן, שאלו. לא משהו הזה, שלא יהיה משהו זלזול, לפעמים שזה משהו, יותר מדי, זה משהו כזה שכל מי שמסתכל עליו, שכל מי שמסתכל עליו צוחק. שטריימל, אפשר? זה לא צורה, כמו שהוא אומר למשל, לא יודע, שטריימל, משהו כזה מצחיק, מי שמסתכל זה נועד להצחיק, זה נועד כאילו משהו לבדח. בזמן של תפילה, זה לא זמן של להצחיק. אם אני בא לסעודת פורים... אני כבר אמרתי שקשה להגיד את זה. לא, קשה לקיים את זה. כל אחד יעשה לפי הרגשת ליבו. טוב, נראה איזה משהו על הפרשה ועל המגילה.